תודו, לאיזה רגע? זה היה נראה כמו סוף הסרט. חוזרים לגולה, סוגרים את הבסטה, הנה ההיסטוריה חוזרת. אבל איכשהו, אנחנו עדיין כאן. מחפשים איזה חצי כוס מלאה, אבל אחרי השנה האחרונה, נסתפק גם ברבע. הדרום פצוע, הצפון שרוף, שברו לנו את הלב וגם את הגוף, אבל אנחנו עדיין כאן. אחד המשפטים הכי ישראלים זה, גם זה יעבור, אבל זה לא תמיד נכון. כי כאב של שכול, של טראומה, של אמא שחטפו לה את הילד, של ילד שחטפו לו את האבא, זה כאב שלא עובר. הוא נהיה חלק מה-DNA. הנה עובדה, מי זוכר מי היינו לפני? זה כמו לדמיין את העם היהודי בלי השואה, בלי המן הרשע, בלי הלכת במדבר 40 שנה, ועוד בדרך הקשה. בלי הסאונד של הצבע האדום על הבוקר, בלי לרוץ לממד עם 30 שניות בסטופר. בלי השבעה באוקטובר. הכאב הזה הוא מה שייצב אותנו, וזה דפוק איך שהמוות כל כך טוב בלקרב אותנו. וכשבכנסת היו צעקות וריבים, אצלנו בעם היו מיליוני תרומות, אלפי מתנדבים, משפחות שפתחו את הדלת למשפחות שאיבדו את הבית, אנשים זרים שהביטו אחד לשני בעיניים. וגם כשהדמעות חנקו את הגרון, אנשים עזבו הכל וירדו לעשות על האש לחיילים בדרום. קבוצות בוואטסאפ, חמלים של מזון, נכון, חווינו טבח, אבל אין מצב שנלך אליו כמו צאן. וזה סיפור חיינו, כי אצלנו אין דבר כזה נטו חגיגה ויאללה לחיים. אפילו בחתונות מזכירים את חורבן ירושלים. זה תמיד גם יום הזיכרון וגם יום העצמאות. גיבורים נולדים רק כשמישהו עומד למות. מחזירים ארבעה חטופים ומאבדים גיבור אחד. זאת המציאות. אז מה? זה לא עצוב? ובו זמנית? זה לא שמח? אני לא יודע. נולדנו בחתיכת מקום משוגע. מקום ביום בהיר אחד החיים באים ומציבים לך עובדה. 7 באוקטובר. תתמודד. ומה אתה עושה? שורד. ואנחנו? אלופי העולם בזה. בליפול ולקום. כאן בארץ הכאב הוא חלק בלתי נפרד מהקיום. מה לעשות? אירופה זה לא אנחנו. אנחנו סוג אחר. רגישים, חמי מזק, חצופים, אמיצים הרבה יותר. אז איך הם יבינו אותנו שם בשוויץ? זה לא אותו עולם, לא אותו הווייב. אצלם אין מלחמות, ואצלנו גם בחורף וגם בקיץ. וזה דפוק, נכון. אבל איך תסביר להם שהדפוק הזה בשבילי הוא בית? ולפני שנה הוא כמעט נהרס. ואיכשהו, אנחנו עדיין כאן. מפעים M16 ואצבע משולשת לחמאס. מקריית גת לאופקים, עד לרמת הגולן, לגליל, אם למדנו משהו מהשבעה באוקטובר, זה שבארץ אין דבר כזה פריפריה. ירושלים, תל אביב, נחל עוז, קריית שמונה. כולנו גוף אחד, ועוד לא קמה בן זונה שישנה את זה. אנחנו עדיין כאן, זה מה שאנחנו צריכים לצעוק. לתלות בשלטי חוצות, לבחור צבע חזק, להגדיל את הפונט. ביידן אמר להם דונט, וזה יפה, אבל אמריקאי קצת. אנחנו באים ואומרים פאק יו, אנחנו עדיין כאן. ונגיד את זה גם עוד 200 פעם, עד שכל ישראלי יוכל לחיות בשקט, עד שכל חטוף יחזור לבית כבר. אז הכוס שלנו לא ריקה, והיא לא תהיה לעולם. כי יש יותר מדי גיבורים שבמותם הם אשכרה ציוו עלינו את החיים. ציוו עלינו להמשיך את המסע, להתחתן, להביא ילדים, להמשיך לרקוד בטבע. ולא לשכוח שיש לנו 3/4 כוס ריקה, אבל להמשיך לראות גם את הרבע.